ma fera le canto su quad. Can. Ma parla di qui. Lo. Zeo Lorbe. Lo. שמעתם על משהו? לא. לא, ממש לא. ממש לא? כשאני אשמע סרט כאילו שהוא רק שם, שיש איזה בלעדיות, או מישהו שאני מכירה שם, או שיש איזה אירוע סביב סרט. אם זה כזה סרט שאני יודע שיש עליו כזה ביקורות טובות, יש מצב. חברים שיגידו לי יאללה בואי. נוסעים, יהיה מגניב, יש לנו סרטים טובים, אווירה... לדעת שיש סרטים שראוי לראות אותם, בהתחלה. לדעת שיש איך להגיע עד לשם. שיש סיבה להגיע, בקיצור. כן, בטח. איזו שאלה? לא. רק בדוכנים, לא איזה סרט... והסרטים עצמם לא רק בדוכנים. לא יצא לי להיות בפסטיבל הסרטים, יצא לי לראות סרטים במהלך השנה, אבל לא בפסטיבל עצמו. המון פעמים, רק בשנה האחרונה לא. לא יודע, כאילו אם בחרו שזה יתבצע דווקא פה, כנראה ש... יש סיבה טובה לזה. קודם כל הכרה שלה, זו שבאים לפה אנשים צורכי תרבות מכל הארץ, אולי מכל העולם. זה נותן קצת חיים, פחות זקנים, יותר צעירים. סוף סוף רואים אותם, את הצעירים האלה שמתחבאים במחילות.